יש לנו עם מיוחד. לכל אחד יש את הדעה שלו, את המפלגה שלו. ימין, שמאל, אשכנזים, ספרדים, מרוקאים, תימנים, ואפילו ג'רמוקים. לאחד זו מצווה, לשני, אוי ואבוי, חס ושולם. כל כך הרבה הפכים, בעם כל כך קטן. על זה אמר המן הרשע, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. שיש פיזור ופירוד, אפשר להיכנס בין הסדקים ולקלקל. אבל דבר אחד שכח המן, ישנו עם אחד. אולי אנחנו כלפי חוץ נראים מפוזרים ומפורדים, אבל בעצם אנחנו אחד. אז פורים מלמד אותנו שצריכים להיות עם אחד. קוראים במגילה ומודים על הניסים המלווים אותנו לאורך כל השנים. מחזקים את הקשר עם משלוח מנות איש לרעהו, ואהבת. תודה רבה. ולא שוכחים את האביונים. מתנות, אתם יודעים. אז עם בקבוק משקה ותחפושת, אנחנו שותים ושותים ואוכלים ושותים עד שנזכרים שהיום פורים ואנחנו אוהבים את החיים יחד. לחיים, לחיים, פורים שמח.